הנה עוד עניין כואב, הריבית המופרזת על יתרת חובה בחשבון, על האוברדרפט. האם יש סיכוי לתקן את זה כשהנגיד עומד על הרגליים האחוריות ומגן על הבנקים בחירוף נפש? כך הוא נשמע אתמול בדיון בסוגיה הזאת בוועדת הכלכלה של הכנסת. הנה. כאן מתלוננים על ריבית האוברדרפט. זה 8.26% לפי העיתון. זה מאוד קל להגיד שהם צריכים להוריד את זה ולהוריד את הרווחים. ולצפות שהבנקים יוכלו להמשיך לספק אשראי. אנחנו צריכים מערכת בנקאית בריאה, יציבה, איתנה. חבר הכנסת כרמל שאמה, שלום. לילה טוב, שרון. אתה הזמנת את המחקר, תכף נגיע למספרים, כמה אנחנו משלמים ביחס לאירופה, אבל אני רוצה קודם להגיד לך שאם הנגיד עומד ככה על רגליים אחוריות, כנראה שבמקרה הזה אין לך שום סיכוי. מה אתה אומר? זה נכון שהבנקים נהנים מההגנה, מאותה מטריה האווירית שהנגיד נותן בזכות המוניטין שלו, אבל אני גם מסכים כל מה שהנגיד אמר, אנחנו צריכים מערכת בריאה, יציבה, או רק יחסיר מילה אחת, גם הוגנת מבחינת הצרכנים. לא יכול להיות שאזרחי ישראל, לקוחות הבנקים בישראל, ישלמו הרבה יותר ריביות ביחס למקובל באירופה, במדינות שנכון להשוות את ישראל אליהם, וגם בתוך המגמה משנה שעברה לשנה בתוך ישראל, מרווח הריבית של הבנקים גדל באחוז. הנה אגב, אנחנו רואים עכשיו בישראל 8.25% בממוצע, גרמניה 4% בערך ריבית על האוברדרפט, איטליה פחות מ4%, ספרד רק 3%, בצרפת, תשמע, פחות מ2% על האוברדרפט. זה חסר לך שם שתי מדינות באירופה שכרגע פושטות רגל, יוון ופורטוגל, וגם אפילו אזרחים שם, במדינות המסוכנות האלה, עם סיכון פי כמה מהכלכלה היציבה כרגע בישראל, משלמים עדיין מרווח ריבית יותר נמוך. אז יגיד לך נגיד שהנה, המדינות האלה שמשלמים בהן מעט מאוד על האוברדרפט, בסכנת פשיטת רגל, ובגלל זה כאן מאוד יציב. לא, אבל זו לא הסיבה. הבנקים אצלנו כנכון הם יותר שמרנים, וטוב שכך, והם עברו את הזעזוע הפיננסי העולמי האחרון בצורה מעוררת כבוד, אבל זו לא סיבה לחלוב את הלקוחות. תראה, היה לי מכתב תלונה, הראיתי לנגיד שישב לידי, בסטודנטית, עם מסגרת אשראי של 2,000 ש"ח, שעל עבור מכתב החריגה, שילמה 53 שקלים עמלה. עכשיו, זה מכתב אוטומטי, לא חותם עליו עורך דין, הוא יוצא מהמחשב, זה נייר ובול. מישהו יכול להצדיק את זה, זה קשור ליציבות של הבנקים. אי אפשר לבנות רק יציבות על הכיס של האזרח. נכון, אז יהיו לנו בנקים יציבים, אבל יש לנו אזרחים שהמצב הכלכלי שלהם מאוד לא יציב. אז מה אתה אומר בשורה האחרונה? אתה חושב שתוכל להביא למצב שבו נשלם כמו באירופה על ריבית החובה שלנו? תראה, למרות הגישה הזו של בנק ישראל, שהוא הסיוט של בנק ישראל שבנק התמוטט, ואני מבין את זה. כן, זה אגב צריך להיות הסיוט של כולנו. נכון, וזה אינטרס של כולנו, אבל עדיין אנחנו רחוקים מלמוטט בנק על ידי שיפור הזכויות הצרכן. יותר לך דוגמה, בדיון הקודם עם בנק ישראל, התלוננו על הערבות הבנקאית, על העמלה שהיא הייתה מופרזת גם ביחס לעולם, גם ביחס לכל היגיון סביר, ועובדה בנק ישראל בדק את התלונות של ועדת כלכלה, והוריד את העמלה הזו בעשרות אחוזים. אז מה אתה אומר לגבי האוברדרפט? שורה תחתונה, אתה מאמין שנגיע לרמות של 2.5-4% במקום 8%, ואגב, על ריבית חריגה אתה משלם 13-16%. זה גם פה וגם בכרטיסי אשראי ששם הריבית עוד יותר גבוהה. אני מאמין שבמאבק פרלמנטרי, אם הכנסת תתמיד במאבק הזה, גם מול העמדה הנחרצת של בנק ישראל, ניתן להגיע, גם אם זה יהיה בסוג של פשרה, להתקרבות... מה השלב הבא? עוד דיון? זה גם עוד דיון וגם חקיקה פרטית שבנק ישראל מאוד לא אוהב. לדוגמה, נגיד בנק ישראל ובנק ישראל לא אוהבים הצעת חוק של מספר חברי כנסת מכל הסיעות, שאומרות שמבטלות את העמלות הבסיסיות של העו"ש, כי כך יהיה אפשר להעביר את כל התמחור לריבית. הרי היום שצרכן של בנק רוצה לדעת אם לעבור בנק עם הצעה יותר זולה, הוא צריך להשוות אין סוף עמלות, ואת הריבית חובה ואת הריבית זכות. מקובל בעולם שהכל מנוקז לריבית, ואז כל ילד יודע ש7 זה יותר גדול מ6, ובנק שמציע לו ריבית יותר נמוכה, שם הוא יהיה. אבל כאשר עושים לנו מסך עשן של מטריצה של עמלות, אנחנו מאבדים את הידיים ואת הרגליים. מחזיק לך אצבעות, זה לא יהיה פשוט. תודה. תודה, לילה טוב. כן. עוד מילה שלכם, הפרשנים. בכלל יש לו סיכוי, שלמה, מול ההתנגדות הזאת של הנגיד שאומרת, בארצות הברית אין בכלל אוברדרפט, ואם אתה לוקח יותר, אתה צריך להלוות במקום אחר, ואתה משלם על זה 19%. אין לו שום סיכוי נגד הנגיד, אבל בוא נבחן... שצודק אגב הנגיד? אני אגיד שלא, לא צודק, ואני אסביר. לא, יש דברים שהוא צודק, אני אסביר בשנייה אחת, נורא קל. הרי אנחנו יודעים ככלכלנים ממה מורכבת הריבית. מורכבת מהריבית הבסיסית פלוס הסיכון. כן. מי יותר מסוכן, אתה יודע, תנחש, מי יותר מסוכן, משקי הבית או הטייקונים או החברות הגדולות? לא צריך לנחש, רואים את זה באגרות החוב שלהם. נכון, אנחנו רואים מי מגלח ומי עושה תגלחת ומי עושה תספורות. מי מקבל בעצם בריבית יותר נמוכה?
החברות החזקות, החזקים מקבלים. זאת אומרת, אני מוכן לבוא לקראת בנק ישראל, לקראת הנגיד, ולהגיד לו, בסדר, לא נפחית את הרווחיות של החברות, אבל בואו ניתן למשקי הבית בריבית יותר נמוכה, כי הם פחות מסוכנים, הם פוחדים, רועד להם מה שרועד להם, כל פעם שמקבלים מכתב מעורך דין של הבנק. שגם עולה להם כסף. עולה להם כסף, והם בלאו הכי מחזירים את החוב, לכן אני מפחית את הסיכון של הבנקים, ואני אעלה לחברות, אלה שעושות תגלחות וכו', להם אני אעלה את הריבית, ובסך הכל אני מוכן לשמור על רווחיות הבנקים ועל יציבותם. בזה אני מסכים עם הנגיד, אבל בוא נעשה תמהיל חדש, ועל זה אני מבקש שהוא יענה. לייק, כן, קומן. מפריע לי כמה דברים בקטע עם הנגיד. ראשית הוא מדבר על זה שבארצות הברית אין אוברדרפט. אמריקאים יש להם המון אשראי בכרטיסי אשראי, והקטע הזה של הריבית שם בגלגולים של אשראי זה כן קיים. המון אמריקאים לכן יש להם שרוול שלהם מלא כרטיסי אשראי שמגלגלים אותם, ולכן זה כן קיים, אפשר להסתכל על הריביות, וכן, אני חושב שהנגיד יש לו ראייה קצרת רואי בעניין הזה. הוא רק רוצה לדאוג שהבנקים לא ייפלו, כי זה בעצם האחריות שלו. אבל הבנקים לא ייפלו בגלל משקי הבית, בגלל 10,000, 16,000 או 6,000 שקל של גברת כהן מחדרה. מסכים איתך לגמרי. אנחנו בעצם הכבשים האידיאליות של הבנקים. אנחנו אמינים, אנחנו משקשקים ואנחנו משלמים דרך... וכל פעם שהוא אומר הבנקים, יציבות הבנקים, כולם לוקחים שני צעדים אחורה ונבלים מזה. אם אתה תלך לקבל משכנתה, ידרשו ממך להביא סדר גודל של 60% מהמשכנתה. למה שטייקון דורש כסף 70%? למה מטייקון לא דורשים דבר כזה? זה ממש מזעזע אותי שהוא לא דואג לעשות איזשהו איזון בקטעים האלה. אבל אני מבקש לא לזלזל ביציבות הבנקים. זה דבר מאוד חשוב. בוא נשאל את השאלה. אבל יש הבדל בין לדאוג ליציבות הבנקים לבין לדאוג לבעלי המניות של הבנקים, שאגב גם אנחנו באיזשהו אופן דרך הקופות והקרנות, אבל איזונים. המון תגובות בפייסבוק על עניין חברת החשמל, מלא שזוהמים. יש שם צופה בשם ג'ודית ששואלת אותי על מה אני ויתרתי בערוץ 10, אם היא רוצה שנוותר על העניין של עובדי חברת חשמל. אז הסברתי לה שבניגוד אליה, אנחנו משלמים את המשכורות שלהם, ולא הם משלמים את המשכורות שלנו כאן, כי זה בעל בית פרטי. אז סגרנו את הפינה הקטנה הזאת, ויש עוד הרבה מאוד דברים. כדאי להיכנס ולקרוא, וגם הרשימה מלאה. איפה הכי זול, חברים, תיכנסו ותראו לילה טוב. תודה רבה לכם.